102 נרצחים ערבים מתחילת השנה שמישהו יתקשר למשטרה. אני והמפכ"ל עובדים קשה. אתה והמפכ"ל, ממש צמד חמד, ברנג'לינה, בניפר, קובי תמר. פתאום זה אני והמפכ"ל. כשאתה מברבר על משילות ומשקר על עוצמה ומנסה לקחת למפכ"ל את הסמכויות, זה אני ואני ואני. וכשיש 102 נרצחים, אני והמפכ"ל. טוב שלא זרקת אחריות ואמרת 102, זה בכלל מכבי אש. רצית להיות אחראי על הביטחון הלאומי, לא בן גביר. קמפיין בחירות שלם, בלבלת את המוח על זה שתראה לערבי מי בעל הבית. אז אל תתחבא לי עכשיו מאחורי המפכ"ל ותספר לי שאתם שניכם עובדים. אתה, השר, כבר חצי שנה, הגעת ליפי אחרי רצח מזעזע של 5 אנשים, תגיד לנו מה אתה עושה. שנים, עשרות שנים, של הזנחה, של חוסר משילות, יש גם חוסר משילות. מערב פרוע במגזר הערבי לכל דבר ועניין בכל השנים האחרונות. והבעיות מוכרות, צמיחה קצרה מאוד של שוטרים, גל התפטרויות בשנה שעברה של המון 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 שוטרים. את הפתרון הראשון, משמר לאומי, אחרי שנתיים שלא הקימו את המשמר הזה, אנחנו מדברים כרגע על תקציב שהשגנו. הדבר השני, שגם אותו אמרתי לפני המסע ומתן קואליציוני, תוך כדי, גם בחודשים האחרונים וגם ביום השני האחרון בשיחה עם ראש הממשלה, חייבים להכניס את השבק. אני דורש, מבקש, שבישיבת הממשלה הקרובה אנחנו כבר נעביר הצעת מחליטים שהשבק נכנס לטפל בפשיעה. בתחילת הדרך במסע ומתן הקואליציוני דיברתי על שתי פתרונות. שני פתרונות, לא שתי, שני פתרונות. תיזהר, עם כזאת עברית עוד יחשבו שאתה ערבי ויראו בך. אין לך שני פתרונות, אין לך גם שתי פתרונות, יש לך אפס פתרונות. המשמר הלאומי שלך רק יזרים עוד נשק מסוכן לרחובות, והשבק לא רוצה לטפל בפשיעה האזרחית. העבודה שלו זה טיפול בטרוריסטים. ככה הכרתם, לא? איתמר בן גביר הוא עבריין מורשה, לא איש חוק, הוא פרחח, פרובוקטור, אלים, שיודע ליצור כאוס, לא להתמודד עם כאוס, יודע לסכן את הביטחון של האנשים, לא לשמור על הביטחון הלאומי. הוא פטפטן, קשקשן, אין לו יכולת לפתור את בעיית האלימות בחברה הערבית, אין לו את הכלים. יודעים מה? גם אין לו רצון לפתור את הבעיה הזאת. ככה זה כשלא משרתים בצהל, נכון בן גביר? יש לא יכול וגם לא רוצה. אתם רוצים לדעת במה בן גביר כן התעסק השבוע? בבקשה, זמן איכות טבעי והגיוני של אב ובנו. אבא, בבחירות אמרת שתפסיק את קטנת בתי הכלא אצל מחבלים. מה קורה עם זה? אבל כבר בהתחלה הורדתי את מאפיות הפיתות. זה פשוט לא להאמין. כן, זה פשוט לא להאמין. אני אסביר. בשישי בבוקר, למחרת הטבח הנורא ביפיע, בכלל, בימים שבהם אדם לא מפסיק לזרום ברחובות, וערבים ישראלים נרצחים בקצב של ערבים לא ישראלים, השר לביטחון לאומי שלנו מצא זמן לפרסם בטיקטוק את הסרטון הזה שהוא צילם עם הבן שלו, ושוב השוויץ בקשקוש עם הלפות שהוא כבר חגג עליו חודש, ואפילו הוסיף. הדבר השני שעשיתי לפני כמה חודשים זה להפסיק את פספוס המים על ידי המחבלים. אתה יודע, בדקנו, מחבל פותח מים חמים ובממוצע 7 שעות, הוא לא מתקלח בכלל. העיקר לבזבז לישראלים. גם זה נפסק, ובאגפים שאנחנו יכולים יש משמעת מים. 4 דקות מקלחת. אין יותר מזה. ועכשיו שובהם, הדבר הנוסף שאני הולך לעשות, זה קיבלתי החלטה להפסיק את מימון שעות הטיפול של טיפולי השיניים. מחבל, רצח יהודי, מקבל על חשבוני, על חשבונך, טיפול שיניים. מחבל יצא מהבית שלו כדי למות בפיצוץ, ואתה מאיים עליו בהששת. בחרנו בבן גביר וסמוטריץ' או בקריוס ובקטוס. מה זה השטויות האלה? איפה הביטחון שהבטחתם? איפה המשילות שהבטחתם? איפה הימין ימין? מלא מלא. הפשע משתולל, הטרור משתולל, ואתה מתעסק ברופא שיניים ובלפות ובצמצום המים באגפים בכלא שבהם אתה יכול? ומה עם שער האגפי? תחליש להם את הזרם בטוש כדי שהשיער שלהם יראה מגוחך אחרי חפיפה? זה יעצור אותם מלהיות מחבלים? זה והכלובים הסורגים שהם הוכנסו אליו עוד לפני שאני את השר בכלל. די, מספיק חבל לבזבז זמן על בן גביר, הוא רק נער גבעות הפוסטר שמביא את המנדטים. אבל את העבודה האמיתית, את השמירה על הביטחון הלאומי שלנו, מישהו אחר עושה, נכון? תשיגו לי את ראש המטה של בן גביר. אז חנמאל דורפמן, בן 27, ראש המטה של איתמר בן גביר, חבר טוב של אמירם בן אוליאל שהורשע ברצח משפחת דוואבשי. רציתי להגיד, ספר לנו כמה דברים על עצמך, אבל כמה שאני יותר קורא ככה אני יותר מפחד. כן, זה לא מפתיע. ראש המטה של בן גביר הוא צ'יזבט.
אתם יודעים מי האיש הזה? חנמאל דורפמן? אתם זוכרים את חתונת הסכינים המטורפת? הוא היה החתן. החתונה שבה נערי גבעות רעולי פנים רקדו עם סכינים ושרו שירי נקמה בשם האל, וזאת רק המסיבה. אתם לא רוצים לדעת איך שיבדו שם את הקבבונים. חנמאל דורפמן, היום ראש מטה השר לביטחון לאומי, משם הוא הגיע, מהחתונה הזאת. מזכרת קטנה מאירוע גדול. רוצים לראות מה קרה ביפיע בזמן שבן גביר התכונן לנאום שתי הפתרונות שלו? רוצים לראות מה עשה שם חנמאל? בבקשה. הנה הוא צועד בין השוטרים לבין האזרחים, ואופה, נתפס עם המכנסיים למטה. עולה יפן צונה, תתבייש לך, יש אנשים פה. מלא זה שיש שם אנשים, ים מגעיל, זו זירת רצח, מה אתה משתין שם? בן גביר אמור לרקוד שם עכשיו. אני כבר לא מדבר על זה שבזירת רצח אתה מפזר ככה DNA. בואו, הסרטון הזה רץ ברשתות כבר איזה יום יומיים, נעזוב את משחקי המילים הצפויים, המתנחל שמשתין על הציבור הערבי, שם עליו. מסמן טריטוריה, מתנער מאחריות, באמת, אפשר להמשיך שעה ככה, בזרם בלתי פוסק. הנה, חשבתי שסיימתי, מסתבר שנשארה עוד טיפה. הנשיא האמריקאי, טדי רוזוולט, אמר פעם משפט חכם, דבר ברכות ותחזיק ביד מקל גדול. אבל ההנהגה של הימין ימין מלא מלא שלנו עושה בדיוק להפר, מתלהמת ומאיימת וצורחת עוצמה יהודית, אבל כשזה מגיע ליכולת ביצוע, אפס. וזה נכון לגבי השר לביטחון לאומי בן גביר, וזה נכון לגבי שר האוצר שמרסק לנו את הכלכלה סמוטריץ', וזה נכון לגבי כל השרים בממשלה הזאת שאמורים לטפל בבעיות שלנו ועושים בדיוק להפר. שר השיכון גולדקנופ, ושרת התחבורה מירי רגב, ושר החוץ אלי כהן, ושרת ההסברה גלית דיסטל. והנה מה שיש לי להגיד, לצערי, למצביעי הימין. אתם הצבעתם כמו שהצבעתם למרות האישומים בשוחד ומרמה והפרת אמונים, ולמרות פרשת הצוללות, ולמרות ההרס של הדמוקרטיה והחברה והתקשורת ומערכת המשפט שלנו, ולמרות הטרללת של שרה ויאיר, וקיבלתם ממשלה שלא מסוגלת לשפר את החיים שלנו בשום תחום, באף נושא. קיבלתם בדיוק מה שבחרתם, רק פיפי.